כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שכשאנחנו עם הפנים לחנוכה, כל הגויים ניסו תמיד להסיט את עם ישראל ונהניו אותו מעבודת השם יתברך. על מה גזרו היוונים? יש הרבה לא מבינים מה ההבדל בין המן לבין אנטיוכוס הרשע. אימח שמם, שניהם ביחד תהיה נשמתם, שניהם ביחד תהיה נשמתם צורך בצורך מפתחות. נכון לעזאזל. אבל שתי רשעים גדולים, מה ההבדל ביניהם? רבותיי, ההבדל הוא מהותי. המן לא היה אכפת לו ממך, תהיה נוצרי, תהיה אינדיאני. לא מעניין. אתה גוי, אתה יהודי, אתה תמות. אתה יהודי, אתה תמות. תתגייר, תתנצר, תעשה מה שאתה רוצה, תשפוך על עצמך חול ומים ומה שאתה רוצה, אני הורג אותך. בדיוק כמו היטלר הרשע, עם מה שמו ויאבד זכרו. אבל, אנטיוכוס? מה פתאום? אנטיוכוס לכאורה רצה לעזור לנו. הוא רצה לעזור לנו. הוא אמר שאנחנו עם נכשל. הוא אמר שאנחנו מאוד חשוכים. אנחנו מספיק נאורים. אנחנו תקועים שם בתחילת הבריאה, נתקענו שם עם איזה חוקים, חלילה, חלילה, אפר לפיו של הרשע הזה, עם מחשמו ויאבד זכרו. די, די עם העניין הזה. מחשמו גם בלי האמן שלך. אבל זה צריכים לדעת, רבותיי, שזה פשוט מטורף. האדם הזה חשב לעשות כביכול טובה לעם ישראל. מה? אני רומם אותם. הם לא נמצאים בחלונות הגבוהים של השלטון, הם לא עובדים, הם לא בהייטק, הם לא במקומות... יש הרבה אנטיוכוסים האלה, נשארו כאלה, נשארו גם עד היום. שהם חושבים שהם צריכים לקחת את בני הישיבות ולעשות מהם בני אדם. רבותיי, כמה זה הזוי. אם אנחנו נבין מה המהות של העם הזה, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי, אמר אדוני צבאות. תדעו לכם, רבותיי, אנטיוכוס לא רצה להרוג אותנו. אנטיוכוס כביכול רצה לרומם את העם הזה וללמד אותם פיזיקה, כימיה, אלגברה, מתמטיקה, מדעי החברה, מדעי הרוח, חולי רוח, מה שאתה רוצה, הכל, תלמד, תלמד, תהיה, תגיע להישגים.